סגן אלוף במילואים מוריס הירש, עורך דין, מהמרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה. שלושה דברים שאנחנו רוצים לדבר עליהם, שלושה מעגלים של ניצחון שאנחנו סבורים נעדרים מהשיח. המעגל הראשון הקרוב ביותר, אכיפת החוק במסגרת הפעילות של צה"ל, גם באיו"ש וגם ברצועת עזה, נעצרו אלפי מחבלים. הבעיה היא שיטת גזירת העונשים שמתחילים בהכי נמוך ומטפסים למעלה עת עת. משמעות הדבר זה שאלפים מהמחבלים שנעצרו יועמדו לדין, יסיימו לרצות את עונשם ויחזרו למעגל הטרור עוד לפני סיום המלחמה. זה דבר שאנחנו לא יכולים לקבל יותר. אנחנו חייבים לשנות את המשוואה גם בזירת הקרב בבתי המשפט, להתחיל בעונש המקסימום ורק במקרים חריגים מאוד לרדת משם. המעגל השני גם קרוב הוא הרשות הפלסטינית. בשביעי באוקטובר לא קמו 3,000 אנשים מחבלים כדי לרצוח, לאנוס ולענות יהודים ברגע אחד. המעשה הזה היה תולדה של החינוך של הרשות הפלסטינית במשך 30 שנה. כולנו מבינים, כולנו מכירים בכך שלרשות הפלסטינית לא יהיה כל חלק בניהול עזה ביום שאחרי המלחמה. כך צריך להיות גם ביהודה ושומרון. בימים אלה אנחנו ממשיכים להזין אותם, ממשיכים לממן אותם. תשמעו נתון שהוא פשוט מדהים שגיליתי בימים האחרונים. מאז 2010 מדינת ישראל גבתה עבור הרשות הפלסטינית 107 מיליארד שקל. את הכסף הזה הם לא השתמשו בו כדי לקדם את השלום, הם השתמשו בו כדי לחנך לשנאה, כדי להסית לטרור, כדי לרדוף את חיילי צה"ל ומנהיגי המדינה בכל זירה, בכל פורום בינלאומי, ואנחנו ממשיכים להזין אותם ולקלקל אותם ולממן אותם. אם אנחנו לא נבין שהרשות הפלסטינית היא הבעיה מאחורי כל הרצח, מאחורי הטבח, אז אנחנו נפסיד פה, ובגדול זה המעגל השני. המעגל השלישי, גרג כבר הזכיר אותו, ולכן לא נרחיב, המעגל התודעתי הרחב ביותר, לא רק כלפי המערב, אלא גם כלפי מדינות הערב. ניצחון במונחים של המזרח התיכון, זה לא רק ניצחון בשדה הקרב, אלא הניצחון התודעתי. ובזה אנחנו צריכים להשקיע ביותר כמדינה, כחברה, בלהפעיל את הכלים, בדיוק הכלים האלה, לשדר את תעודת הניצחון, את תודעת הניצחון, וכמובן שהוא מתבסס על הניצחון בשדה הקרב עצמו, אבל לשווק את הניצחון גם לידידים, אבל בעיקר גם לאויבים. תודה רבה. תודה רבה לך, מוריס.